על הקו נמצאת איתנו העורכת שלנו היום, נועה ידלין, מחברת הספרים חיי מדף ובעלת הבית, שעליו היא גם זכתה בפרס ספיר, מנחה סדנאות לכתיבה יוצרת, ואנחנו הזמנו אותה, נועה, זה ייקח לי עוד שנייה, אבל אני אתן לך אחר כך לדבר. אני מבטיחה. בפסטיבל הסופרים הבינלאומי שיפתח בירושלים ביום רביעי הבא, נועה תנחה סדנה לכתיבה יוצרת, שנקראת איזהו גיבור. עד כאן נועה, בסדר? מצוין. מצוין. עכשיו אנחנו רוצים לשמוע, נדב ואני, מה יהיה בסדנה הזאת, אם זה משקף בכלל? לא, רגע, לאט לאט. בוא נתחיל קודם כל, תגיד לנו איזה מילה וחצי על הפסטיבל הזה, על האירוע הכללי יותר. הפסטיבל זה פסטיבל שמתקיים מדי שנה. זה תענוג גדול בירושלים, שזאת גם העיר החביבה עליי במקרה קיבלת עוד 2 נקודות זכות. את כבר שלא, תיקחו חדר. נכון, אבל זה לגמרי, באמת יש לי איזה ככה חולשה גדולה לירושלים, אז כל תירוץ להגיע לשם מבחינתי מבורך. יש שם סדנאות, מפגשים בין סופרים מהארץ, מהעולם, המון חיבורים מעניינים ומפתיעים, פאנלים על כסף בספרות ועל מפגש בין רובי נמדר לאלף בית יהושע. אני סתם ככה זורקת מהזיכרון, אני לא... ודוד גרוסמן וקולום מקן, זה אני יודעת, למשל. המון המון, מפגשים נפלאים. הסופרים הגדולים ביותר בארץ ובעולם, ובתוך כל אלה, חלקתך. ומה הסדנה שלך? חלקתי הצנועה מאוד היא 1.5 שעות של סדנאונת, זה בעצם טעימה של סדנה, שהכותרת שלה היא זהו גיבור. הכותרת משנה היא לא הכובש את יצרו, כי גיבורים בספרות בדרך כלל לא כובשים את יצרם. אחרת על מה נכתוב? בדיוק, הרי כל העניין וכל העסיס זה החולשות והתאוות. חשבתי שציפר כתב על זה והתקפת אותו, נילי. אל תכניס. בספרות לכל הפחות, כשהגיבורים הם בדיוניים, התענוג הגדול זה כל באמת המקומות הכי קטנוניים שלהם וכל היצרים הלא כבושים, ומה שיש שם בעצם זה, אני אנסה ככה לתקוף את הדבר שבעיניי הוא מעניין ביותר בכתיבה, וזה בניית דמות, בניית גיבור. הרי בלי גיבורים אין סיפור, אי אפשר לכתוב תיאורי נוף על פני, אפילו על פני 3 עמודים אולי לא, ובטח לא על פני 300. אז צריך גיבורים, ולבנות הגיבורים האלה זה דבר קשה, אבל מענג מאין כמותו בעיניי. זה דבר שאני הכי אוהבת לעשות. כשאנשים באים אלייך לסדנה, אם יש לך, אני לא יודעת אם זה מספר, זאת אומרת, אם יש איזו תשובת אצבע לזה, אבל אם הם באים עם משהו, הם באים עם הגיבורים, הם באים או סתם באים עם איזה רצון שתמיד רציתי לכתוב ספר. בדרך כלל באופן ככה גס זה מתחלק לשני סוגים של אנשים שמגיעים לסדנאות כתיבה. יש כאלה שמגיעים מבלי שהם כתבו לפעמים אפילו שורה אחת בכל חייהם, וגם לא במיוחד רוצים לא לפרסם את הרומן הגדול של המאה ה-21 ולא גם לא את הרומן הקטן של המאה ה-21, אלא פשוט רוצים, מתחשק להם לכתוב בתור תחביב, בתור לשם הנאה, לשם תענוג, ואני נורא מקנה בהם, כי באמת יש המון כיף והמון תענוג בכתיבה, לפעמים שוכחים את זה מרוב הדיבורים על האיסורים לאור השישית ועל כל בייחוד איסורים, אבל בסדר. לא, אבל נועה היא כותבת יוצאת דופן, נכון, את נורא אוהבת לכתוב. אני לא יודעת אם את יוצאת דופן. יש גם סאדו-מזו. אני גם סובלת, אל תדאגי. אוקיי. אני גם סובלת, אבל אני גם באמת נורא אוהבת את זה, ואני חושבת שלפעמים אני לפעמים מנסה להחזיר ככה לאנשים שמגיעים אליי לסדנאות, גם להזכיר להם שיש בזה גם הרבה חופש והרבה שחרור, כי את כתיבה, אתם יודעים, זה המקום היחיד שאתם לא צריכים להיות בו מנומסים ולא צריכים לציית לשום כללים, יש בזה הרבה תענוג. זאת שאלה מעניינת, כי אולי צריך גם איזה סדנה לכתיבת פוסטינג של שיימינג. אני חושב גם לכתיבת פוסטים לא של שיימינג, נחמד היה עם... נכון. אם הייתה קצת סדנה. אם מישהו היה כותב את זה, נכון, את צודקת. אני בכלל הייתי שמחה, המרחב הציבורי היה מזוהם בפחות טקסטים איומים ונוראים, גם בעיתונים וגם בפרסומות וגם העולם רווי בטקסטים. זאת אומרת, מבחינתך היית הולכת עם הסדנה? אז יכול להיות שלא, אבל יכול להיות שזה המיזם העסקי שאת צריכה לעבוד אליו. בכתיבת פוסטים? לא כל שכן מה שמן. לעשות, היא סופרת, היא לא עוסקת במסוף. זה לא כל כך, לא בטוחה שמשם. בכל מקרה, אבל לשאלתכם, הסוג השני שמגיע זה באמת אנשים שכן רוצים לכתוב בצורה יותר מקצועית, או
ביום מן הימים בצורה לגמרי מקצועית, ויש כאלה שמגיעים כבר ממש עם סיפור שהם רוצים לספר, אבל צריכים עזרה במצוא דרך לספר אותו, ואז יש להם גם לפעמים את הגיבורים, או חלק מהגיבורים, או חתיכת גיבור, כי גיבור מורכב בחתיכות שונות, ויש כאלה שלא, שרוצים לכתוב, אבל בשביל זה הם באים לסדנה, כי אני בסדנאות שלי בדרך כלל נותנת תרגילים שלפיהם כותבים, ואני משתדלת שהם יהיו תרגילים מעניינים אז גם נהנים מהסדנה. נועה, אנחנו צריכים לסיים. אני רוצה לשאול אותך רק שאלה. האם את היית הראשונה לזהות? זאת אומרת, יש לך מישהו שאת יכולה להגיד, זיהיתי את הכישרון מהרגע הראשון וזה הוכיח את עצמו? אני שואלת. תראי, אני חושבת שיש כאלה שאצלי בסדנאות היום או היו לפני שנה או חצי שנה, והם עוד נשמע עליהם. כלומר, כשאני אתמין אצלכם בעוד 7 שנים, אני מקווה שאני אוכל להגיד, הרומן הזה, הוא היה אצלי, אני ידעתי. אבל הם עוד ככה קטנים וניצניים, אז השמות עוד לא יגידו עדיין. אז כמו זה נחת. רגע, אבל עוד שאלה רצית לשאול אותה, כן. על המינגלינג, לא? אני חושב, על המינגלינג עם העולם הספרותי, אני מרגישה... אנשים לא באים... אני מרגישה הרבה פעמים לא עם העולם, אני מרגישה הרבה פעמים שאנשים, כן, אני נסחפת פה למשהו שלא חשבתי שלי זמן, שאנשים באים לסדנה גם בתור קבוצת תמיכה, זאת אומרת, בסביבתם הקרובה אולי לא ימצאו את האוזן הקשבת, וזה סוג של קבוצת תמיכה, לא? באיזשהו מקום. לחלוטין, קודם כל זה לפני הכל זו קבוצה חברתית, זה קבוצת אנשים שנפגשים כל שבוע, וזאת ממש קבוצה חברתית עם כל הדינמיקות לטוב ולרע שמתקיימות בקבוצה, אבל גם, כן, זה קהל, זה אנשים שהרבה פעמים הקהל הכי גדול שלהם עד כה היה הם עצמם או סבתם או אחותם, ופתאום יש 20 אנשים או 12 אנשים שקוראים את הטקסט ומתייחסים אליו במלוא כובד הראש. וכן, גם הסדנה בשבוע הבא היא בחסות המגירה, זה הסדנות שאני מעבירה, שזה שייך לכנרת זמורה-ביתן, זאת הוצאת הספרים שלי. אז כמובן שיש גם, למשל, לקטורים מההוצאה שלנו שמגיעים לסדנאות כדי לשמוע את סיפורי הסיום, למשל. אז כן, יש פה ויש כאלה שמגיעים כדי לגנוב רעיונות? לא, זה עורך דין, זה ראש של עורך דין. אני רק שואלת... לגנוב נשמות ורעיונות. זה ראש של פשע, זה לא ראש של עורך דין. בדיוק. נו, מה, וההבדל? נכון, בדיוק. אז באמת שאלה, הפעם האחרונה, יש ספר חדש באמתחתך? כן, למעשה הוא ממש באמתחתחתי, כי ממש הוא עוד... סוף העבודה עליו, וישורת האחרונה. איזה כיף. ותוך כמה חודשים אני מקווה שהוא יהיה כבר בעולם. יופי, אז אני מחכה כי נהניתי נורא משני הספרים הקודמים שלך. תודה רבה. וגם מהשיחה, ותודה רבה, ונתפגש שם באוהלי הפסטיבל, אני אהיה שם. תודה לכם. תודה לנועה ידלין.